גם אמש התקיימה הפגנה מול ביתו של היועץ המשפטי לממשלה בפתח תקווה. על פי הערכות המשטרה הגיעו למקום כ-2,000 מפגינים. זאת בניגוד להגבלה שקבע בגץ בדיון שנערך ביום חמישי, שבו הוגבלו המארגנים ל-500 משתתפים בלבד. אבל הכותרת מהאירוע הזה אמש היא ללא ספק התיעוד הבא, שבו תוקף אחד המפגינים אזרח חרדי. תוריד את השטיח מהראש ותגזור את השערות מהפנים. לאיש תועד מטיל גידופים וכללות באזרח החרדי קוראים אברהם פורט, הוא חבר קיבוץ מזרה, וכבר בשנת 2015 הוא התגייס לעזור למני נפתלי, והוא פתח עבורו את מיזם ההדסטארט שבו גויסו כספים למען נפתלי. זה לא מפגין שהוא לא מוכר, והנה שיחת הטלפון שערכתי איתו לפני זמן קצר. אתמול בהפגנה בפתח תקווה, נכון? נכון. אוקיי, ואתה זה שהתאמת עם האדם החרדי שם? אני התאמת זה לא מילה, האדם החרדי, אני יודע באיזה רגע הצטרפו לצילום, האדם החרדי התקרב בצורה אלימה ומסוכנת לעורכת הדין שמציקה שעובדת שם בערב, אישה בוגרת, הייתה כבר תשושה לגמרי, וכל מה שאני עשיתי זה נכנסתי ביניהם פיזית בשביל להפריד אותם ולהרחיק אותו ממנה. אני לא יודע מה ראית, מה צילמת, מה יצא, זה מה שהיה. אבל בצורה כזאת שאתה אומר לו, השטיח הזה על הראש שלך, ובצורה על הפנים שלך. מכיוון ואתה לא יודע ממה, אני לא יודע מה, אתה יודע מה היה לפני זה, אבל בצורה שבה הוא התבטא, הוא היה כל כך אגרסיבי ואלים כלפי האדם, שעבד כל כך קשה, עסקה דרך אגב, היא עמדה, ואחרי כל היום הזה היא עמדה ונקטה, עשתה את כל הלכלוך מהרצפה, הייתה מותשת לחלוטין, אני בכלל הייתי בצד, ואז ראיתי אותו מתקרב אליה בצורה אגרסיבית ואלימה, בצורה... אבל אתה מרגיש בנוח עם הדברים שלך, שאי אפשר שישתמע מהם דברים אחרים, פרט לאנטישמיות, כשאתה אומר לבן אדם יהודי עם זקן, שטיח על הראש שלך ותגזוז את השערת הבנן? מכיוון ויש לי בעיה קשה עם החרדים שמוצצים את הלשד המדינה, תעשה עם זה מה שאתה רוצה. אני, אם צריך להלך את האופציה עם זה, אני אלך אופציה, אין לי שום בעיה, אני לא חוזר בי ולא מתנצל. אני חושב שמה שקורה לנו מבחינת מדינת ישראל והחרדים, המצב כל כך קשה במדינה, מתחיל מזה שלוקחים עבריין ושמים אותו חזרה במקום הפשע שלו, כן. וממשיך בכל מה שקורה מסביב. אבל למה אתה לא רוצה להתייחס? אבל למה אתה לא רוצה להתייחס לדברים האלה שאמר ערוץ 20, תגיד לי, הייתה אתמול הפגנה מאוד גדולה, בפעם 40. אבל למה אתה לא עונה לי לשאלה? אני שואל אותך שאלה לגבי ההתבטאות שלך, ואתה לא רוצה לענות. כי אתה, ערוץ 20 זה ערוץ שהלשון שלו נמצאת עמוק עמוק בתוך מקום מסוים שאני לא רוצה להגיד אותו. אני מבין. אוקיי. והיחס שלי אליכם הוא יחס מאוד לא חיובי, ואני מעריך, מבין ומעריך, שמה שאתם תעשו מהכתבה הזאת זה בדיוק הפוך מה שצריך להיות, ולכן אני מבטר על המשך שיחה איתך. אוקיי. תעשה עם זה מה שאתה רוצה. תודה רבה. תהיה לי בריא. אברהם פורט, תזכרו את השם.